כזו או אחרת אנחנו מקריאים מכתב מהספר, מכתבים ששלחו לליאל, שכתבו עליו הצוות שלו. תכבדו. השחורי, מה אומר? משפט שאני כל כך מתגעגע אליו. ומה לא הייתי נותן כדי לשמוע אותך אומר אותו שוב. ככה הייתה נפתחת כל שיחת טלפון שלנו בזמן שאתה היית בבח ואני בנחל עוז. תמיד היית שואל איך הולך לך בתפקיד, ואתה היית שואל איך בצוות וכמה תוכנים אותנו. זה היה קבוע. אבל משם כל פעם השיחה הייתה נגמרת במחוזות אחרים לגמרי. תמיד תוך כדי צחוקים שהבטן כבר כואבת מהם. היינו מדברים על השטויות שהצוות עושה, שכפיר ואני הכבאנו לגיל את השמיכה או על הביקור של אחיך בחו"ל. אני רוצה לחזור אחורה לטירונות, או בעצם לטרום טירונות, כדי שהמשפחה שלך תבין מאיפה הגענו לרמת חברות כזו בזמן כה קצר. נפגשנו בטרום טירונות. פרסיקו, ויטלי, נועם הפלחן, אתה ואני. לא האמנתי שפרסיקו וויטלי עברו את הגיבוש, כי שניהם היו הכי מבולגנים בכל המחלקה. אבל איכשהו זה קרה. כל כך אהבתי לשמוע את זה, השחורי שלך. עוד לפני שנהיינו צוות מגובל, זה נתן לי הרגשה שאכפת לך ממני למרות שאנחנו לא מכירים כל כך טוב. אהבת חינם מול העיניים. כשכבר התקרבנו והיינו עושים צחוקים בטירונות, לא היה אפשר לעצור אותנו. כשהיית הפרטנר שלי בהסמכת מערים, עצרו אותי באמצע כי צחקנו תוך כדי, אבל מה יכלתי לעשות? שלהצחיק אותך היה יותר כיף. עבר זמן והגענו למסע ליד הר קרן. אני זוכר שזה היה מסע שהתקשית בו, ולשמחתי יכלתי לעזור לך. באותה נקודה, כי זה המעט שיכלתי לעשות אחרי ששיצרת לי את כל הציוד, פחות או יותר בטירונות. כי לא הבנתי איך עושים את זה. באימון מתקדם היינו מיטה ליד מיטה, והצוות התגבש עוד יותר. אחרי שבועות שטח היינו נשארים מרים באוהלים, המאפנים של הר קרן היו בשביל לצחוק עוד קצת. גם אחרי שהמפקדים היו ימים עלינו, וככה התחילו להצטבר החוויות. הרבה צוות בתל אביב שהתחילו בבית שלי והסתיימו. גם בבית שלי רק שכולם ישנים אחד על השני במרתף וקמים אם אין גובר. חוץ מזה, היינו קובעים לעשות מנגלים אצל סגי פלא. יש המון ציפורים קטנים, גם שאני אף פעם לא אשכח. מתחילים עם בנות יחד, תופסים את סגי, מור משתמש בפלאפון בשבת, ויש עוד כל כך הרבה. לפני חודש וחצי הגעת לשיבה של סבא שלי, למרות שהיית עייף, אחרי מרוץ בתל אביב עם הטירונים שלך. כל כך שמחתי לראות מישהו מהצוות וספציפית אותך, כי הצוות לא יכול להגיע להלוויה. אני זוכר שצחקנו למרות שזו הייתה שיבה, כי זה חזק מאיתם. אכלת אוכל של אמא שלי והסעתי אותך לתחנת האוניברסיטה. כמה שבועות אחרי זה הגעת לפלוגה. בלי הרבה ציוד לחימה, אבל רגוע ומחייך כמו תמיד. ישר בניה לקח אותך להיות הקשר שלו. למרות מחתן. הוא אמר לי שצריך אנשים טובים בחפ"ק. שמחתי שלפחות אתה בפלוגה. כמה ימים אחר כך, כבר היינו בתוך הבריכה בסעד, בזמן שנופלים לידינו פצמרים. שמחים ומאושרים באמת. זה אחד הרגעים הטובים בחיי, כמה שפשוט, ככה. ככה טוב, לא צריך יותר מזה בחיים. אתמול מצאתי תמונה שלך ושלי מעשנים נרגילה ביפו ומשחקים שיש בש, באותו רגע הבנתי שזהו אתה. חלק מהחיים שלי. אתה לקחת חלק מכמה אירועים הטובים והמשמעותיים והשמחים בחיי, רגעים שלא שוכחים. כשאני נזכר בהם, אני נזכר בך, וכשאני נזכר בך, אני נזכר בהם. תמיד יחכו לך בארון שלי הג'ינס הקצר והגופייה הכחולה. למשפחת גדוני היקרה, ליאל היה ילד מקסים, עם עיניים וחיוך שלא נשכחים, כובשים וסוחפים. במהלך השבעה הבנתי למה ליאל היה משעה. בזכותכם, אתם משפחה חזקה, חכמה, אוהבת ומנוקדת, שיהיה לי הרבה לספר לי עליכם, אז אני קצת מכיר אתכם. אני מאוד מבקש לשמור אתכם על קשר ולהגיד שאני מאוד אוהב את ליאל ומתגעגע אליו. יהיה אותם.